שלום לכולם וברוכים השבים. אנחנו כאן היום כדי לצלול לתוך התוצאות של קבוצת בזן. קיבלנו את תמלול שיחת המשקיעים שלהם לרבעון הראשון של 2025. היו שם היוער קפלינסקי, המנכ"ל אונגר, הסמנכ"ל כספים ליברמן, והמטרה שלנו היא באמת להבין מה קורה שם, מה חשוב למי שמתעניין בחברה הזאת כהשקעה. בדיוק. והרבעון הזה היה מאוד מושפע מטיפולים תקופתיים, שיפוצים גדולים במתקנים. אוקיי. זה צבע את המספרים, ברור, אבל זה גם כאילו מוכין אותם להמשך השנה. זה מה שהם אומרים לפחות. אז בואי נדבר על המספרים האלה. דיווחו על הפסד, $31 מיליון הפסד נקי, וגם EBITDA מנוטרל של $40 מיליון. איך זה קורה? אוקיי, אז הגורם המרכזי זה בדיוק השיפוצים האלה. הטיפולים התקופתיים, אתה יודע, במתקנים הגדולים, ידן ומזג 3. השבתות יזומות כאלה. נכון, השבתות יזומות לגמרי, וה-EBITDA המנוטרל, שזה בעצם המדד הזה לרווח התפעולי לפני כל מיני דברים, וחשוב שהוא מנוטרל מהשפעות חד פעמיות. כמו השיפוץ. בדיוק. אז ה-EBITDA הזה נפגע ישירות. הם אמרו שבלעדי ההשפעה הזאת, המספר היה צריך להיות בערך $87 מיליון. וואו. כן, זאת אומרת, פגיעה של כמעט $50 מיליון ברווח התפעולי, ברבעון אחד, והעלות של השיפוץ עצמו היא איזה $85 מיליון. זה המון. ומה עם הפולימרים? גם שם לא משהו? ממש לא משהו. שם ה-EBITDA היה כמעט כלום, $1 מיליון. הייתה התאוששות קטנה במרווחים, אבל אל תתלהב. זה בעיקר בגלל שהנפטה, חומר הגלם, ירד במחיר. לא כי פתאום יש ביקושים מטורפים. אוקיי. אבל הנקודה החשובה שהם הדגישו זה שסבב השיפוצים הגדול הסתיים. גם זה האחרון וגם של מזג 4 משנה שעברה. אז מה עכשיו? מה הלאה מבחינה תפעולית? זה אומר שעכשיו הם, כאילו עם יכולת מלאה, נכנסים להמשך 2025, עם גמישות, בלי נגבלות זיקוק מתוכננות, עד סוף השנה. שזה טוב. זה טוב מאוד. והם מצפים שזה ביחד עם מרווחים שהתחזקו קצת מאז סוף הרבעון, זה יביא לשיפור ברווחיות. תחשוב על זה כמו טיפול ממש גדול לרכב. עוצר אותו רגע, אבל אמור לגרום לו לנסוע יותר טוב אחר כך. הבנתי. הנפט הגולמי, הוא משתולל, לא? משתולל זו מילה עדינה. תנודתיות גבוהה, כן. בין $60 ל-$75 לאחרונה, עכשיו סביב 65. גיאופוליטיקה, אופק, מכסים, אתה יודע. וזה משפיע ישירות על הרווח של בזן? אז זהו, שהם הדגישו שלא. זאת אומרת, אין קשר ישיר בין מחיר הברנט עצמו למרווח הזיקוק. המרווח זה הפער בין מה שהם מוכרים לבין מה שהם קונים. והמרווחים האלה דווקא די יציבים ואפילו השתפכו קצת אחרי הדוח. בנזין חזק לקראת הקיץ, מלאים נמוכים, סולר גם נתמך, בין היתר בגלל תקנות חדשות בספנות, אז פה התמונה קצת יותר טובה. אוקיי, אז רווח והפסד, תפעול, מרווחים, הבנו. בואי נדבר על המאזן, על היציבות הפיננסית, הרי היה הפסד. נכון, אז המאזן. פה זה נהיה מעניין. מצד אחד, ההון העצמי פשוט עצום, כ-$1.7 מיליארד. שזה המון. המון. מצד שני, יש חוב נטו של $653 מיליון. היחס חוב נטו ל-EBITDA הוא 2.1. שזה לא נמוך במיוחד. זה לא נמוך, אבל, וזה אבל גדול, ה-EBITDA בחישוב הזה כולל את ההשפעה של שני השיפוצים הגדולים האלה. הם הורידו את הרווח בחישוב הזה בלפחות $100 מיליון. אז בלי זה היחס היה הרבה יותר טוב. בדיוק, משמעותית יותר טוב. וגם, חשוב, דירוג האשראי שלהם אושרר לאחרונה, A+ יציב. זה מראה על אמון מסוים מהשוק. ויש עוד משהו, עסקת זמינות מלאי חדשה. בגדול זה מקטין את כמות הנפט הגולמי שהם ממש מחזיקים וחשופים למחיר שלו. זה מגן קצת חשבונאית, אבל בעיקר אמור לעזור לתזרים כשהמחירים יורדים. פחות הון חוזר תקוע במלאי. אז הגענו לשאלת $1 מיליון, או יותר נכון $1.7 מיליארד. ההון העצמי הזה, לעומת שווי שוק שבשקלים הוא בערך 2.8 מיליארד שקל, שזה בדולרים משהו כמו 760 מיליון. כן, בערך שם. הפער פשוט לא נתפס. הון עצמי יותר מכפול משווי השוק. אז השאלה למשקיע ערך היא, האם זו הזדמנות מטורפת? למה החברה הפסדית ברבעון הזה? אז ההפסד, כמו שאמרנו, הוא תוצאה ישירה של ההשבתות המתוכלנות האלה. זה לא הפסד מפעילות שוטפת רגילה שנכשלה. והפער הזה שאתה מדבר עליו,
בין ההון לשווי השוק, זה בדיוק לב העניין למשקיע ערך. לגמרי. השאלה היא, האם השוק פשוט מגיב להפסד הנקודתי הזה ולכל הרעש מסביב, או שהוא צודק, ויש סיכונים אמיתיים שמצדיקים את התמחור הזה. ההנהלה כמובן אומרת שהם חוזרים לרווחיות יפה עוד השנה. ומה עם הרעש מסביב? כל הסיפור של מפרץ חיפה, לחץ הציבורי, הרגולציה, זה עדיין שם, נכון? העננה הזאת לא התפזרה. היא בהחלט שם. הסיכונים הרגילים של תנודתיות במחירים ובמרווחים, הגיאופוליטיקה, ברור. אבל כן, הסוגיות של הרגולציה, העתיד במפרץ חיפה, דעת הקהל, הן חלק מהמשחק. כן. היו"ר קפלינסקי אמר בשיחה משהו מעניין, שהמלחמה האחרונה דווקא אולי חידד על הממשלה את החשיבות של בזן למשק, שהם חיוניים. אז השיח הזה נמשך. זה בהחלט סיכון שצריך לנהל ולשקלל. אז אם אנחנו מסכמים, בזן סיימה רבעון לא פשוט, בגלל השקעות תחזוקה גדולות שהיו חייבות לקרות. נכון. אבל עכשיו היא אמורה להיות מוכנה לפעילות מלאה, ויש פוטנציאל לשיפור, גם בגלל סיום השיפוצים וגם בגלל המרווחים. בדיוק. ואולי איזו מחשבה לסיום, למשקיעים, למי ששוקל את בזן. יש פה הון עצמי מדהים על הנייר, יש ציפייה לחזרה לפעילות מלאה ורווחיות, כן. והשאלה הגדולה היא, איך מאזנים את זה מול אי-הוודאות הזאת שעדיין קיימת סביב הרגולציה, סביב דעת הקהל, סביב העתיד ארוך הטווח במפרץ. זה נראה לי המתח המרכזי שצריך לעקוב אחריו. נקודה מצוינת. תודה רבה שהייתם איתנו בצלילה הזאת לתוך בזן. נשתמע.